בוקר טוב לכולם. באמת שהבוקר התחיל וגולן דיבר, הוא הזכיר את הנושא של המדדים ואיך הם היו פעם ואיך הם עכשיו. אמרתי יופי, זה כנס מדדים והכנתי מצגת. אחר כך גלית עלתה והתחילה לדבר על כל מיני דברים, שאלה שדיברו לאחר מכן גם עלו הרבה מאוד נקודות, והבנתי שאם אני אתייחס לכל הנקודות שעלו פה, ובטח לנקודות שעלו לאחר מכן, בפאנל אני צריך להיות פה כמה שעות. מבחינתי זה מצוין, כי הבורסה חשובה לכולם, והעובדה שכל כך הרבה בתקשורת ואזרחים ואנשים ובכנס, הדוברים ומכל מקום מדברים על החשיבות של הבורסה כמשאב לאומי, כמקור לגיוס הון, כמקום שאמור לשקף את החוזק של הכלכלה הישראלית, כמקום שאמור לשמש השראה ליזמים ולאנשים שהצליחו ובנו את עצמם בעשר אצבעות. אז נכון שהרבה מאוד אנשים שואלים למה זה לא קורה כמו שאנחנו חושבים שזה צריך לקרות, וזה יקרה. אני מלא אופטימיות שזה יקרה, ואני משוכנע שהבורסה, ואני רוצה לציין לגבי מה שגולן אמר עכשיו, יש פה עובדים מסורים ומקצועיים שאכפת להם מאוד שהבורסה תצליח כמו שפעם היא הצליחה, ואני חושב שאם כל הגופים וכל הגורמים יהיו מאוחדים לחלוטין במטרה, אז הדבר הזה גם יקרה. אז כמה מילים על רפורמת המדדים. ומאוד קל לי לדבר על רפורמת המדדים, כי אין לי שום קשר אליה, והיא הצליחה בענק. רפורמת המדדים בעצם התחילה לקרום עור וגידים לפני סדר גודל של קרוב לשנתיים בבורסה, כאשר היו מספר מטרות עיקריות. שלושת המטרות העיקריות הן הפחתת הריכוזיות, שבעצם להוריד את סך התקרה המקסימלית של משקל של חברה במדד. המטרה השנייה הייתה הגדלת שיעור החזקות הציבור, והמטרה העיקרית השלישית הייתה מיצוי פוטנציאל במניות ה-SME, עסקים קטנים ובינוניים, מידל מרקט, חברות צמיחה, כל אחד יבחר את השם בעברית שהוא רוצה לבחור, ואפשר להגיד בוודאות כבר היום שהרפורמה הזאת הצליחה ושלושת המטרות הללו אכן קרו, ואני אשתדל מאוד מאוד בקצרה ובתמצתיות להראות לכם את זה בעיניים, ונתחיל עם הנושא של הפחתת הריכוזיות. אתם רואים פה בשקף את המדדים של הבורסה, אתם רואים את משקל 10 החברות הגדולות במדד בכל אחד מאותם המדדים לפני ההשקה של הרפורמה ולאחר ההשקה של הרפורמה. עכשיו אם חברה, כל חברה באשר היא ציבורית או פרטית, זה לא באמת משנה, מסתכלת על המחירות שלה, היא לא מסתכלת רק על היקף המחירות שלה, היא גם מסתכלת על לכמה לקוחות היא מוכרת. כי ברור שאם חברה מוכרת לצורך העניין 70 או 80% מסך המחירות שלה לחמישה גופים, ברור שאם גוף אחד יחליט לעזוב ולהפסיק לקנות את המוצרים של החברה, החברה תהיה בבעיה. ולכן באופן טבעי חברה רוצה למכור את המוצרים שלה לכמה שיותר לקוחות. אותו דבר משקיע שקונה מדד, הוא לא רוצה להיות במצב שחברה אחת תהווה משקל מאוד מאוד משמעותי מהמדד, או בדוגמה הזאת, אם נסתכל רגע על מדד תל אביב 25 לפני הרפורמה, 10 החברות הגדולות היו 71% ועכשיו הם 59%. אז אתם רואים לאורך כל המדדים ירידה משמעותית במשקל המצטבר של 10 החברות הגדולות, וזה נובע מזה שאם התקרה המקסימלית לחברה לפני הרפורמה עמדה על 10%, אז אותם 10% ירדו בתל אביב 35 ל-7% תקרה מקסימלית, ובתל אביב 125 ל-5%. וכך למעשה אנחנו מגיעים למצב שאנחנו בעצם גורמים לסוג של גידור או סוג של החלקה במקרה של תנודות בחברה ספציפית על השפעה של סך הכל המדד. מטרה שנייה שהרפורמה השיגה, ובגדול, מטרה מאוד מאוד חשובה, של הגדלת אחוז החזקות הציבור. השוק הישראלי, מטבע הדברים שהוא שוק קטן יחסית לעומת שווקים כמו השוק האמריקאי, שווי החזקות הציבור הוא נמוך. אם בחברות אמריקאיות אנחנו רואים שבעצם אין בעלי שניטה ויש שווי החזקות ציבור של 90% ו-95%, החברות הישראליות המצב הוא אחר. היה ברור לנו מכמה וכמה סיבות שמאוד מאוד חשוב למצוא את הדרך לתמרץ את החברות ואת בעלי השליטה, בעצם להגדיל את שווי החזקות הציבור. וכפועל יוצא של הרבה מאוד פגישות שאנשים מתוך הבורסה קיימו עם החברות והסבירו בעצם איך הרפורמה הזאת הולכת באמת לעבוד ולמה כדאי לחברות בעצם
לבצע את אותה מחירות ולהעביר בעצם כסף לאל הציבור ולהגדיל את שווי החזקות הציבור. סך הכל 200 חברות הגדילו את שיעור החזקות הציבור בסך של 20 מיליארד שקל, שזה מספר מאוד מאוד גדול. מתוך אותם 20 מיליארד שקל, 9 מיליארד שקל זה בעצם מחירות של בעלי עניין או בעלות עניין שעברו לידיים של הציבור, שזה דבר מצוין. אתם רואים את השקף שמדבר על שיעור החזקות הציבור. אנחנו פה ניטרלנו את טבע, פריגו ומיילן, מהסיבה הפשוטה שאם לא היינו מנטרלים אותם, המספר פה היה כמובן יותר גבוה, אבל זה היה מספר שהוא היה מספר קצת מלוכלך, כי בסופו של דבר בטבע ופריגו מדובר על 90-95% שווי החזקות ציבור, ומיילן רק נכנסה בנובמבר 2015, וזה לא חברות שאנחנו יכולים להגיד שנעשו צעדים כתוצאה מהרפורמה שהגדילו את שווי שיעור החזקות הציבור, ולכן ניטרלנו אותם. ואתם רואים שבעצם בשנה וחצי האחרונות, מאז הכרזת הרפורמה, מסדר גודל של קצת מעל 48% שיעור החזקות ציבור, המצב כיום בבורסה הוא 53%, זה גידול אבסולוטי של 5%, זה גידול של קצת יותר מ10% לעומת איפה שהיינו, זה דבר משמעותי שהוא מאוד מאוד חשוב, שכמובן תורם לסחירות ולנזילות, כי אחד מהאתגרים שהבורסה שלנו מתמודדת איתם, זה שאנחנו צריכים לדאוג שיהיה לנו שוק יותר עמוק, יותר נזיל, יותר סחיר, כך גם גופים מוסדיים שבאופן טבעי העסקה הממוצעת שלהם היא עסקה גדולה, לא יפחדו להיכנס לבורסה, כי הם ידעו שיש להם מספיק נזילות בשביל לצאת. הנקודה השלישית והמאוד מאוד חשובה זה מיצוי הפוטנציאל בחברות ה-SME. חשוב לזכור שאם אנחנו מסתכלים על כל החברות שנמצאות כיום במאגר המדדים, כתוצאה מהרפורמה יש עוד 100 חברות שכמעט כולן מוגדרות כחברות SME שנכנסו לתוך המדדים החדשים של הבורסה בשווי מצטבר של 40 מיליארד שקל. עכשיו זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי כבר צוין פה לפני כן על הבמה הזאת החשיבות של חברות של ה-SME כפוטנציאל צמיחה חשוב ביותר במדינת ישראל. ברגע שחברה יודעת שיהיה לה גם ביקוש מעצם היותה חלק מקבוצת מדד, היא נהנית גם מביקושים. אנחנו רואים פה את היקף השקעות של תעודות הסל בחברות SME שעמדו לפני הרפורמה על 340 מיליון שקל באוגוסט 2016. נכון לסוף פברואר 2017, היקף ההשקעה שלהם כבר עומד על למעלה ממיליארד ו-200 מיליון שקל, זאת אומרת למעלה מפי שלוש הוגדלה ההשקעה המצטברת של חברות תעודות הסל בחברות ה-SME, וצריך לזכור שמבין למעלה מ-300 חברות שיש לנו כיום בבורסה שמשתייכות למדדים, סדר גודל של 200 חברות הן חברות SME. אנחנו גם חושבים שחלק מההתעוררות שאנחנו רואים בשוק הראשוני, גם בהנפקות שקרו עד היום וגם בהנפקות שיקרו, כי סך הכל כל החברות שיעשו IPO בשנת 2017 כולם בעצם הם חברות SME מבחינת סדר גודל, שווי שוק ממוצע של 300-400 מיליון שקל, שיש הרבה מאוד פוטנציאל בחברות הללו, אז גם החברות מבינות את הפוטנציאל של להיסחר בבורסה במדדים הללו. אני חייב להגיד לכם בנימה אישית שסך הכל בחודשיים האחרונים אני מבקר אצל לא מעט לקוחות, אצל לא מעט חברות, ואני רואה מבפנים, אתה יודע, אתם יודעים, כשאתה בנקאי ואתה בא לחברה, היא מספרת לך מה שהיא רוצה לספר לך. עכשיו, כשאתה נפגש עם חברות, באמת הם מראים לך 360% על כל הפעילות, ואני רואה סיפורי הצלחה פנומנליים במדינת ישראל. אני רואה חברות חזקות, מנהיגים, אנשים חזקים, חברות שאתה פשוט רוצה למצוא את הדרך רק לגרום להם לבוא ולהיסחר כאן, או לגרום להם לרצות לחזור ולהיסחר פה. ובמהלך השיחות האלה עולה בצורה מאוד מאוד ברורה שקיים חשש, קיים חשש אמיתי מצד החברות ממה שנקרא הדבר הזה מדינת ישראל, הרגולציה של מדינת ישראל. וכשיושבים על הדברים ויושבים על העובדות, נעשו פה לא מעט צעדים בשנה, שנתיים האחרונות על ידי הרגולטורים השונים ועל ידי משרד המשפטים ומשרד האוצר וכמובן ועדת הכספים בראשותו של גפני, שמאוד מאוד מחויב להצלחתה של הבורסה. יש רצון אז, ואני יכול להגיד את זה מהתפקיד בחודשיים וחצי האחרונות, יש רצון אז
על ידי כל הגורמים הרלוונטיים במדינה, שהבורסה תצליח והכלכלה תצליח. צריך למצוא את הדרך לראות איך גורמים לזה לקרות. החברות עצמם, לא מעט מהם, גם לאור ההקלות שקרו, הן עדיין מאוד מאוד חוששות. וחלק ממה שהן חוששות וחלק ממה שהן מבטאות בצורה מאוד מאוד ברורה, הן אומרות, אנחנו נבוא לפה ואנחנו לא יודעים מה יהיה מחר ומה יהיה מוחרתיים. לכן אני רוצה לנצל את הבמה הזאת ולקרוא לשרת המשפטים ולשר האוצר ולרגולטורים השונים במדינת ישראל, לשבת ביחד ולהחליט על הצהרה אחת שתייצר ודאות ויציבות רגולטורית שכל החברות בישראל, וקופל יוצא כל המשקיעים בישראל, יוכלו לדעת שהם מסתכלים קדימה ולא מסתכלים אחורה, הם יודעים שיש פה אקוסיסטם עסקי, קרקע פוריה שתומכת ביצירת עסקים במקומות עבודה, ושכל הציבור הישראלי ייהנה מזה. תודה רבה.